מדי פעם, ובמיוחד בזמנים קשים, עולה שאלה לחלל האוויר בסגנון, מה היה אומר פרופסור ישעיהו ליבוביץ' על? מאז שנפטר ב-1994, דרשו פעילי שמאל לקרוא על שמו רחוב. דרישה זו נתקלה בהתנגדות קבועה מימין, אך לפני שנה התקבלה החלטה בעיריית ירושלים לקרוא רחוב על שמו. בימים האחרונים הוצב השלט ותחת שמו נכתב מגדולי הוגי הדעות היהודיים במאה ה-20. ליבוביץ' היה עורך האנציקלופדיה העברית ופרופסור לכימיה, נודע כמבקר חריף של ממשלות ישראל וזכה לכינוי נביא הזעם של החברה הישראלית ואף קרא לסרבנות להתגייס לצבא. אחת מהתבטאויותיו המפורסמות היא כי בישראל יש יהודו נאצים. רחוב ישעיהו ליבוביץ' נמצא ליד שער הכניסה לאוניברסיטה העברית בגבעת רם. טקס קריאת הרחוב על שמו יערך ב-24 בחודש במעמד המשפחה ואישי ציבור.